ניסיתי לחשוב על דברים, על מקרים ספציפיים, ואני לא יודע, אמרתי לעצמי, אני לא יודע מה יותר גרוע בשבילי, ברגשה שלי, שאני לא מצליח להיזכר במקרים ספציפיים ואני יודע שפגעתי בהרבה מקרים, או לא, אני לא יודע. אתה מתחיל להריץ אחורה ולהבין גם איך נשים מרגישות בעולם וגם מה אני עשיתי. משהו בהתנהגות שלי כנראה כל הזמן היה בו הרבה אלמנטים של הטרדות שאפילו לא ידעתי עליהם, וזה היה מטלטל. אנחנו נורא מחונכים שאנחנו צריכים לקחת משהו ואתן צריכות לתת משהו. אנחנו נורא מחונכים על הדבר הזה שכאילו מעניק לי איזשהו סטטוס שהוא מעלייך. הם לא יכולים להגיד לא, הם לא יכולים. כי כיום אם היא יצאה, אוקיי, והלכה ואמרה, אני מה זה רציתי והוא לא רצה אותי, הסיכוי שלא יכסחו אותו הוא אפס. הוא יכוסח עד דק. בעולם שבו מדברים על חולשתן של אנשים ועל היותן קורבן לפגיעות מיניות, האצבע המאשימה מופנית באופן אוטומטי למין הגברי. אבל גם הגברים אינם פועלים בחלל ריק, והתנהגותם והתפיסות שלהם מתעצבות על פי הקודים החברתיים. בזמן האחרון, גם הם מתחילים להבין ששינוי של הקודים האלה הוא הכרחי. והוא לא יקרה במאבק של נשים בלבד. עולם שבו כל אישה שלישית עברה תקיפה מינית, וכל אישה בכלל עברה הטרדה מינית, הוא עולם שבו נשים מסתובבות בתחושה של חוסר ביטחון, זה עושה הפרדה בין המינים, אוקיי? זה עושה אנחנו והם. יש אנחנו ויש הם. כמות הפעמים שאמרו לי לא והמשכתי. והיו מקרים שעשיתי, שהיו לי אינטראקציות מיניות עם נשים שהן היו בהסכמה, אבל הן לא היו בהסכמה מתוך מקום של צלילות. אחד הקשרים הכי ארוכים בחיים שלי היה עם מישהי שהיא גם, יש לה היסטוריה קשה של פגיעות, ורק בדיעבד, אני חושב, קלטתי שמעולם לא עשינו סקס כשהיא הייתה נוכחת. אני אגיד את זה בצורה שהיא תמיד הייתה מתנתקת, תמיד. היא מעולם לא, זה תמיד היה עם נתק. וזה פשוט מאוד מאוד נפוץ, שאישה מתנתקת או קופאת והגבר ממשיך, והיא לא יכולה להביע את הלא שלה, והוא לא יודע שהיא כבר לא שם. אז נוצרת פגיעה שכביכול אף אחד לא אשם, אבל יש פה שני אנשים פצועים בסופו של דבר, כי הוא יוצא לא בסדר והיא יוצאת פגועה, ואף אחד לא מדבר. רק בדיעבד, רק כשהתחלתי להתעורר בגיל 40 בערך, לשמוע ולהבין, התחלתי לגלגל אחורה, אז הבנתי. ואז הגיע המקרה הזה באילת, וזה היה פעם ראשונה שזה לא עבר לידי. וממש התהפכתי, 24 שעות התהפכתי, מצאתי את עצמי ככה שבבית וכועס. קמתי בבוקר והלכתי לסלון, רשמתי על פתק, גם אני פגעתי. עם זה קמתי. ואני מציע, מזמין את הגברים שיקחו את המיקרופון לפתוח במילים, גם אני פגעתי. בצעד לא שגרתי, החליט עדי לצאת לכיכר העיר ולספר על ההתפכחות שלו. הוא הביא בחשבון שהצעד הזה יגרור גם ביקורת. הוא פונה לטל, ויחד הם יוצרים אירוע ומזמינים גברים לספר על מקרים שבהם הם פגעו בנשים. אז כן, גם אני פגעתי. זה מכווץ אותי, לפעמים אני גם מוצא את עצמי עוד אומר את זה, או שומע מסביבי הרבה, כן, הייתי איתה, אם זאת הייתי, כן, זאתי, זאתי, זאתי ככה, זאתי ככה, כן, איך היה, הכל נורא הישגי. מי בתור? מי בתור? שמעתי שגם לה נחמד, שהיא זורמת. ופה ושם גם היא שואלת בעצמה. כבר שנים שיוסי צברי נאבק בדימוי הגברי, המצ'ואיסטי והמיושן. תכניסו אותי כבר לפני שהיא נרדמת. נו, תנו כבר לפרק אותה בהסכמה. מי בתור? היום, באמת כאילו גברים נורא נורא לא ברור להם, רגע, אבל מה, אני אסור לי כבר לחבק מישהי? כאילו מישהו שינה פה את החוקים ולא הודיע לנו עד הסוף מה ואיך אנחנו צריכים לנהוג.
אז כן, לתת מכה לבחורה בישבן או לחבק אותה בלי שהיא רצתה שתחבק אותה, זה לא לעניין. גם אם זה נעשה ממקום הכי חברי, ידידותי, קולגיאלי, whatever, זה לא לעניין. לא היית עושה את זה לחבר שלך, אז אין שום סיבה לעשות את זה למישהי, וכשאתה עושה את זה, אי אפשר גם לנתק את זה מקונטקסט של שנים אחורה, שבהם כן לנשים היה מעמד אחר. נגיד, בחורה, כביכול כבר הגעת, היית עד הסוף. מאז בורחת, מה זה אומר? זה קרה לי כמה פעמים. ומה הבנת מזה? שוגעת. אולי היא לא רוצה. למה אני כבר פשטנו וזה... חשבה שבא לה, אבל לא בא לה. ולפני זה קצת פה, שם, נגיעות. התחרתה. גם בשירותים התחרתים. גם. כאילו, גם יש איזושהי ציפייה מגבר כאילו לתפקד בתור איזה משהו. יש איזו ציפייה שאתה תעשה, שאתה תהיה כאילו... בגלל זה אני אומרת שיש איזה מקום שגם... זכר אלפא הזה. אבל כאילו. גם הגברים נפגעים מהמקום הזה, זה מה שאני כאילו... זה ברור שהם נפגעים מהמקום הזה. זה המקום שאני מנסה לגעת בו. מה הבעיה פה כאילו? למה זה נורא שילד הוא עדין יותר? למה אנחנו צריכים להגיד לילד, לא, אתה לא יכול להיות עדין, תהיה חזק, תזיר ותחזיר מכות. למה זה צריך להיות לכיוון? למה זה צריך ללכת למקום הזה? למה רוח וחמלה ועדינות ובכלל תכונות נשיות הן נחשבות פחות טובות? אני לא מצליח להבין את זה. כשאנחנו אומרים לגברים כחברה, אוקיי, שוב, יש שינוי, זה משתנה, לאט לאט, זה כבר לא מה שזה היה פעם, הכל נכון. אבל כשאנחנו אומרים לגברים שכדי להיות גבר אתה צריך, סליחה על השפה, להביא בה, אוקיי? להביא בנות, מה שנקרא. כשאנחנו אומרים לנערים שהם צריכים להיות חזקים, שנגיד הדבר המגוחך של שאורך הפין שלהם יש לו משמעות למשהו, אנחנו לא מאפשרים להם לבנות מבפנים את מי שהם באמת. כל גבר בישראל יודע שהוא מוערך על שלושה דברים מרכזיים. אם הוא היה בצבא, אם יש לו עבודה ואם יש לו נשים. והאידיאלים האלה זה אידיאלים תרבותיים וחברתיים שמקיפים אותנו כל הזמן, אנחנו שומעים אותה כל הזמן. וגברים הם עדינים כמו נשים. גברים הם עמוקים כמו נשים. כל הפוטנציאל הרגשי קיים אצל גברים ואצל נשים אותו דבר בדיוק. אתה כל הזמן נמצא באיזושהי אפשרות שיחשדו בך שאתה לא גבר. והחשד הזה מאוד מפחיד. ואתה נלחם כל החיים לצאת גבר. בזה שאנחנו שמים על גברים את מה שמכונה משטרת הגבריות, שאומרת לו, מה זה, אתה לובש ורוד, מה אתה הומו? מה קרה? מה אתה בת? מה זה, מה אתה נקבה? קפה. בום, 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 בום. כל פעם מחדש, כשהם סוטים ממסגרת הגבריות הזאת, המשעממת. כשאנחנו נותנים להם את הכפות האלו, אנחנו מלמדים אותם לא לפתח את הדבר הזה בפנים. פשוט להשליך את כל התפיסות האלה על הגבר, החסון, הגדול, הגיבור, כי זה מנתק אותנו מעצמנו. אביעד ולוי משתתפים בתוכנית לימודים בתיכון הדתי הרטמן בירושלים. כל הזמן אנחנו ביחס לאיזשהו מודל אחר, שהוא לגמרי לא אנחנו, וזה יוצר אכזבה, דיסוננס, משהו, זה לא אני, זה לא, אבל זה כן אני. מכיתה זין ועד י' ב' בכל שבוע נפגשים לשעה. מדברים על מגדר ומנסים לפרק כבר מגיל צעיר את הגבריות הרעילה. אני מבין כאילו מאיפה באה האמירה הזאת, שנוצר איזשהו רגע בין בחור לבחורה, ואם אתה תשאל אותו, תהרוס אותו. אני חושב שאם כבר בדיוק להפך, אני חושב שאתה תיצור רגע שהוא הרבה יותר משמעותי אם אתה תעצור את ההיסחפות הזאת שיכולה לגרום לפגיעה, תשים את הכל בהולד לשנייה ותשאל אותה, את בעניין? אני חושב שזה ממש כיוון אותי וממש עשה לי סדר בראש, שזה מה שאני יכול להגיד עכשיו כאילו בכזו עוצמה ובכזה ביטחון, ואני יודע, אני שם עכשיו. זה לא משהו שחולף. אתה יוצא משם עם תחושה אחרת לשנייה, כאילו נחשפת למשהו מאוד מאוד אמיתי ומאוד מאוד אישי שלך. וקשה מאוד להתכחש לזה אחרי זה. לפעמים פתאום אתה יכול לצאת לבחוץ ולהתקל איזשהו מעגל חברתי שמדבר מאוד בצורה מחפיצה וכו', ואתה מרגיש זר כביכול, אבל אם אני אהיה אמיץ ואדבר על הנושאים האלה, אני בטוח שעוד אנשים מסביבי כאילו רוצים ורוצרים את זה כל כך בתוכם, והם רק מחכים להזדמנות שהם יוכלו להגיד, וואלה, גם לי זה מפריע. אתה יודע, אני ראיתי השבוע, בן אדם נותן לאשתו מכות רצח ליד הילדים. עכשיו הסתכלתי על הבן של זונה הזה. וזה אני. זה אני, בפוטנציאל שלי, זה אני. ודרך הטיפול, ודרך השינוי, ודרך העבודה שעשיתי, אני יכול להסתכל על זה ולהגיד, תודה לאל שזה לא אני.
שנים מתנהל ג' באלימות במערכות היחסים שלו. זה מה שהכיר מהבית. בוקר אחד, שלא כמו בסטטיסטיקה, הוא פנה בבקשה לעזרה אל המרכז לטיפול ומניעת אלימות של משרד הרווחה ברמת גן. אחד מתוך 111 מרכזים. חוויתי אמא חלשה, אבא כוחני, ולתוך זה גדלתי. זאת אומרת, בעיניי גבר יכול להיות אלים לאשתו, גבר יכול לבגוד באשתו, והאישה אמורה להישאר שם. וכשהכרתי את אשתי, ידעתי שאם אני ארים עליה יד, אין לי לאן לברוח יותר. זאת אומרת, חלק מהשימוש בסמים היה בריחה מהשנאה העצמית שלי לזה שאני אלים. שנאתי את עצמי. רציתי שינוי. רציתי להוציא ממני את המחלה הזאת, את המפלצת הזאת. תודה לאל, היום יש לי אישה בבית, שמחה, חופשייה. בעצם הדרך לגבריות חזקה ויציבה חייבת לעבור דרך מקומות רכים ועדינים. הרבה מאוד גברים חווים את הסיטואציה הטיפולית כסיטואציה מחלישה. יש מטופלים שבהתחלה הם מרגישים שבטיפול אנחנו כמו שמים להם חצאית ועושים להם קוקיות. ככה הם מרגישים. ולוקח איזשהו זמן לעשות את המעבר הזה למקום שאתה מדבר עליו. אז בשבילי, הפחד שהשלטתי, זה הקוקיות האמיתיות. השינוי החברתי בתנועה כל הזמן, אבל הוא לא מספיק מהיר. בינתיים, עוד ועוד דורות של נשים, ילדות ונערות חוות על בשרן את הפגיעות בכל יום. כדי להעלות הילוך במאבק הזה, גברים ונשים צריכים לפעול יחד. אני רוצה לדעת מה קורה באמת, והיום גברים מאוד מושתקים בעולם של תקיפה מינית, ואני חושבת שכשזה יהיה טובים מול רעים, ולא נשים מול גברים, אוקיי? אלא זה יהיה אנשים שרוצים שינוי, אנשים שרוצים ביטחון, ואנשים תוקפים, יש לנו יותר סיכוי.